אוקיי, יש לנו שוב, אנחנו נתקלים בציפורן חודרנית. יש לנו פה שתי ציפורניים חודרניות. גם, אתם רואים? פה, אחד. ויש לנו פה נפיחות שהיא מאוד כואבת. אנחנו נשחרר אותו מהציפורן החודרנית. רגע. בדיוק. עכשיו תוכלו לראות את זה יותר בקצת דרך העדשה יותר גדול. טוב, בואו נתחיל מהקטן ונתחיל הגדול. זהות. שימו לב, אתם רואים? שימו לב איך אני מוציא אותה. שימו לב טוב טוב, פה זה ממש ניפח לו, זה נחתך, צריך לתפוס אותה מבפנים. בואו נגב. כן, ראיתם? ראיתם? זה היה לא בפנים. זה מוגלה. מה שאתם רואים עכשיו זה מוגלה. שמסביב, תראו את הנפיחות. איזה אדום. יש מסביב. נגיע קצת את המוגלה. כן. עכשיו נוציא את החתיכה השנייה. זה מוגלה שהיא מצטברת. תוך הרגל, תוך האצבע, תגיד נוציא לו את זה, איך הצחה הקטנה בפנים, מאוד חשוב שיהיה, תראו, שימו לב, לאט לאט, יש לנו זמן, אנחנו לא מהרים. נת הבשר, ואנחנו חתכנו את החתיכה. עכשיו נצטרך להוציא אותה בזהירות, לא לתפוס את הבשר, ולהוציא רק את הציפורן, כי אם מוציא את הבשר זה יורד המון דם. שימו לב, לאט לאט, בסבלנות, שימו לב איזה עומק, ראיתם? שימו לב, זה מה שהיה לו בפנים, העומק הזה. עכשיו, זה כמו פקק שיוצא המוגלה. עכשיו, שימו לב שהציפורן היא קצת ירקרקה. זה אומר שיש לו מוגלה בפנים. אתם רואים? בעצם הייתה, אני חתכתי מהחתיכה הקטנה הזו. זהו, זה מה שהיה לו בפנים. יופי. תודה שהסתכלתם, אנחנו עכשיו ננקה לו את המוגלה. שהיה לו, שהיא יצאה, זהו. רגע נחצה חיטוי, וזהו. יופי, ללא כאב, ללא זריקות, ללא דם, ללא תחבושות, הנה אפילו לא יורד דם, גם פה לא יורד. יופי. אז תודה רבה שהייתם איתנו. נשתמע בפעם הבאה. שלום.